מכאן בתחנת הכיבוי בכפר סבא ליד בית החולים מאיר מגיעים הכבאים שלנו לשריפות ברעננה. זו סכנת חיים. וכשאתם צריכים להגיש תלונה, שולחים אתכם מעבר לצומת, למשטרת כפר סבא. כאן, באזור התעשייה, בדיוק מול השופרסל, נקים את המרכז העירוני לביטחון, הצלה ושעת חירום. על שטח עירוני של 3.5 דונם יקומו תחנת כיבוי אש, תחנת המשטרה, שתבוסס על נקודת המשטרה שתעבור לכאן ותורחב, שירותי מגן דוד אדום, איחוד הצלה, יחידת החילוץ העירונית שבנויה על מתנדבים ומחסני החירום העירוניים, סיירת הביטחון העירונית, סיירת הג'יפים שלנו, יחידת האכיפה העירונית, וכן, כאן נקים גם מוקד עירוני חדשני ומודרני ברמה כזו שלא הכרתם. העלות 55 מיליון שקלים. חצי מהמימון על חשבון המדינה, חצי מתקציבי הפיתוח העירוני, פרוסים על פני 2.5 של בנייה. יש לנו למה לצפות, בעיר של 100,000 תושבים, הגיע הזמן שאת שירותי החירום ואת החיים שלנו, איש לא יקבל כמובנים מאליהם. ניר קריסטל, לראשות העיר רעננה, מרעננים.